זאת תהיה הדרך שלנו לבדוק את כל הרכבים בלי שיחשדו בנו. אנחנו נעשה מבצע שטיפת המכוניות של העובדים. מחווה מהתלמידים, אחרי שכולם נתקעו פה אתמול. ובשביל לנקות כמו שצריך, מבפנים צריך את המפתחות, נכון? וככה... נוציא אצלם בבגאז'ים. בדיוק, וזה לא הכל. בעזרת המפתחות אנחנו נדע איזה רכב שייך בדיוק למי. וואי, זה רן גדול. של שירה. כן, גם אני לא נזקת. היי, באתם בזמן. אחרי שגנבו את המזוודה עם כל הרמזים, כבר הייתי מיואש לגמרי. לפחות חטפו את המזוודה ולא אף אחד מכם. במקום הזה זה הישג. אלף התנצלויות על האיחור. רשמת שם על כל מפתח? כן, כן. זהו, הכל מוכן? המבצע יכול להתחיל. בסדר? אני לא מוצאת את המפתחות של הרכב. יש לי מפתח ספייר במגירה, אבל בצרור הזה יש גם את המפתחות של הבית. לא. את לא איבדת אותם, אני ראיתי אותם על השולחן שלך. אני פשוט נתתי אותם לסיקי כדי שתצרף אותם למפתחות של כל שאר המורים. מה זאת אומרת? למה? את לא קראת את המודעות? התלמידים באו עם יוזמה נהדרת היום לשטוף את המכוניות של כל אנשי הצוות. איזה מקסימים. אבל למה צריך את המפתחות? כי הם עושים גם ניקוי פנימי, החמודים האלה. גם הכל קצת ריפודים, שטיחים, בגאז'ים, הכל. בחניון? בטח. אוקיי. בסדר, כמה מכוניות נשארו לבדוק? שלוש. בא לכם השטיחים? בסדר. תגידו, אתם מריחים משהו? כמו מה? לא יודעת, עשן? כלום. אזעקת שווא. מה? אזעקת שווא. נעלם פה רכב. מישהו ניסה לעצור אותנו. הוא הצליח. אתם כל פעם עושים לנו את זה. קודם ברקו עם המזוודה, עכשיו זה, מה יהיה? תנו אותנו כל הזמן, והם עובדים בזה 24/7. אלא גם אנחנו, וזה לא עוזר לנו. אז מה עושים עכשיו? לא יודע.